את העוגיות האלה גיבשתי לראשונה שחברת ילדות טובה שלי עברה לארצות הברית ונתקפתי געגועים עזים. רציתי להכין משהו שיחמם את הלב וירגיש כמו חיבוק מתוק מרחוק. העוגיות האלה נולדו כמחווה לסמורס האמריקאי אבל עם קריצה משלי. גיבשתי אותם לפני כמה שנים בבלוג ועכשיו במיוחד לל"ג בעומר החלטתי לשדרג. מדובר בעוגיות שוקולד צ'יפס קלאסיות ממולאות בשוקולד חלב ומרשמלו בדומה לסמורס. אני מגישה אותן מעט חמות כאשר המילוי בפנים נמס וניתן לאכול אותן עם כפית. אם תחכו קצת תקבלו עוגיות נמתחות, צ'ויות וממקרות לא פחות. נתחיל בהכנת מסת העוגיות. נמזוג 250 גרם חמאה מומסת לקערה. נוסיף 3/4 כוס סוכר לבן. כוס סוכר חום דביק. נערבב היטב. נוסיף 2 ביצים בגודל לארג' וכף תמצית וניל. נמשיך לערבב עד שהכל מתאחד. בקערה נפרדת נערבב 2 כוסות ו2/3 כוס קמח מנופה, חצי כפית מלח וכפית סודה לשתייה. נערבב היטב בכדי לפזר את המלח ואת הסודה לשתייה בתוך הקמח. נוסיף את המסה הרטובה לתוך היבשה. נערבב עד שמתקבל בצק די דביק. נכניס את הבצק לקירור של כשעה עד שהוא מתייצב ונוח לעבודה. ניקח כף בצק מהמסה שהתקררה. ניצור כדור. נשטח אותו בעדינות. זו בעצם העוגיה שלנו. בתוך כל עוגיה נשים 2 קוביות שוקולד חלב, או כל שוקולד שאתם אוהבים. מעל נניח 2 חתיכות מרשמלו. נסגור בעדינות לקבלת כדור תוך כדי הידוק של העוגיה. נניח אותה על התבנית כאשר השוקולד שבפנים כלפי מטה, שימו לב זה חשוב. נסדר מעל עוד קצת שוקולד צ'יפס ונחזיר לקירור לשעה נוספת לפחות. אנחנו רוצים שהחמאה תתייצב והעוגיות יתקשו. נאפה בתנור שחומם מראש ל-165 מעלות טורבו 8-9 דקות. העוגיות יתנפחו והסימן שהן מוכנות זה כאשר יש בצבוץ קטן של מרשמלו. לא לחכות שהוא יגלוש לגמרי, אחרת לא תוכלו לשחרר את העוגיות מהמגש. אחרי 1-2 הנפח יורד וניתן להעביר אותם בעדינות עם מרית לצלחת. לדעתי הכי כיף לאכול אותן עם כפית. זה הרגע שאני הכי אוהבת. שוקולד נמס והמרשמלו נמשך. כל חמים, רך, מנחם. כשהכנתי את העוגיות האלה בפעם הראשונה ניסיתי למלא געגוע. אבל יצא יותר מזה. יצא עוגיה שעושה טוב בלב. כמו חברות טובה, כמו רגע פשוט של שמחה. אם יש לכם רגע שצריך חום, תכינו אותן. ואם לא, תכינו בכל זאת כי הן טעימות בטירוף. ולפעמים, לאהוב את עצמנו זה פשוט לעצור, להעמיס שוקולד ולחכות לו עם כפית. ואם יש לכם קצת יותר סבלנות, תחכו ותקבלו מרקם יותר צ'וי. 2 הגרסאות פשוט מדהימות בעיניי, אבל אומרים שאין הנחתום מעיד על עיסתו. אז אני משאירה את זה לכם. רוצו למטבח, תאפו, וספרו לי מה הכי אהבתם. שיהיה לנו חג שמח.